מה המצב חברים? היום אני משחק במשחק הכי טופ בעולם. קוראים לו סאבווי, לדעתי, כן. ובמשחק הזה, לא יודע מה צריך לעשות, פשוט התחלתי לשחק בפעם הראשונה בחיים שלי. כן, זה מצחיק, נכון, הוא פופולרי כל כך, אבל פעם ראשונה משחק בו. ועל הפעם הראשונה הזאת פרצתי את המשחק. כפי שאתם רואים, השיא שלי הוא 2 מיליון בצד. אפשר לראות, רגע, חכו. פה אפשר לראות. כן, פה אפשר לראות שהשיא שלי 2 מיליון. אני פרצתי את המשחק הזה, אז לא אכפת לי, תרשמו לי בתגובות מה היה נכון לעשות, האם היה טוב לפרוץ או לשחק בלי פריצה. בכללי, משחק מצוין. איך השיא שלי 2 מיליון? שיחקתי רבע שעה, הגעתי. אוקיי, זה מצוין. זה לא מצוין, פספסתי עוד. הנה 1, 2, 3. אתם נמצאים בערוץ ביניו לורדן, שכחתי להגיד. הופה, יבוי. אני אוהב את המשחק הזה. כבר לא, סתם. כן, אתם לא יודעים את זה, אתם לא ראיתם את זה, אבל יש לי אין סוף מפתחות וקוין. אם אתם לא מאמינים לי, אני יכול להפסיד עכשיו. עוד מעט. בואו ניתן לזה להעביר את הזמן. הנה אתם רואים? 1, 1, 1, 1. ממש בקטנה, אתם יודעים. הנה, בא לי לדוגמה לקנות. המקסימום שאפשר פה לקנות מפתחות קייס זה 600, ולי יש אינסוף, ופה רק 90,000 קוינס, שזה כלום. לא, סליחה, טעות שלי. 1,000,000 קוינס, זה כלום. לעומת מה שיש לי זה כלום. השיא שלי, אני נמצא בדיימונד. אוקיי, נשאר יום אחד. אני פעם הייתי פה, מקום אחרון, במקסימום. אוקיי. מה אני צריך? אני אוהב את זה, זה טוב, זה מצוין. זה מצוין. אני מקווה ששומעים אותי טוב, כי לא יודע, ממש מקווה ששומעים אותי טוב. מספיק נכון? וואלה, אין כבר מה לעשות. שכחתי. יש לי הכל, חברים. אוקיי, זה מתחיל לפרק. יש לי את כל השחקנים. תגידו לי איזה עוד משחקים אתם רוצים שאני אפרוץ, כי יש לי עוד 3 משחקים שאני פרצתי. מגניב, הכל שלי. אין פה מה... וזה השחקן ההתחלתי. מגניב. יאללה, נשחק איתו. השחקן הכי חדש כאן. פעם שיחקתי איתו. לפני כמה ימים שיחקתי איתו. זה בצבע הזה. הוא חדש. הם חדשים. זה ישן ואת זה צרפו. פרנק. אוקיי. פה אני סתם מקבל מפתחות אפילו שאני לא צריך. אבל אני מקבל על זה משהו. אז שווה. זהב זה מכובד.
לא יודע בשביל מה אני צריך עוד מפתחות, אבל סבבה. סבבה לגמרי. אוקיי, את זה אני הראיתי לכם, נכון? הופה, זה הכי יפה. זה שלא, אני צריך משהו של הרובוט הזה. ושל הרובוט אני לא יודע של מי ומה הוא. אם אני רוצה של הרובוט, כן. אל תגידו לי שזה זה. וואי, סליחה, אני מצטער, הקול שלי הולך ואוזל. אין פה יותר. כן, יש מצב חברים שזה זה. איפה זה? זה. יאללה שיהיה. זה מהר. Let's go. יש פה קול. אין פה כלום. אוקיי, נניח חברים. סליחה. יאללה. רק עם הדבר הזה, אני כבר עשיתי 80,000. וואלה, זה טוב. אף פעם לא ידעתי מה זה ה-X2 הזה עושה. איי איי איי, בסה. מה הוא נותן? מה זה ה-64 האלה? מה הם נותנים? בחיים שלי לא הבנתי את זה. אבל סבבה, נזרום. מה אני אגיד? יש לי מה להגיד? לא. אני מבסוט. יא בוי. כן, מצוין, מצוין. לא מצוין. 1, 2, 3. מה? יופי. מה שרציתי, קיבלתי. אין לי מה הוא אומר לי לעשות, לקפוץ, לא לקפוץ. תשמעי, זה מעניין. הופ, ג'אמפ. לא הספקתי. לא. יאללה, מה אני מפסיד פה? עשיר אני, פרצתי את המשחק, לא אכפת לי. סיימנו. 500,000 חברים. מכובד. 500,000. הופה. אני לא בכוונה מפסיד. נו, נפסל כל שנייה. לא מספיק פשוט, זה מהר כל כך. תגיבו לי איזה משחקים אתם רוצים שאני אפרוץ, ואולי אני אצליח ואני אראה לכם את זה. וואי, בסרטון הבא. לא הספקתי, וואי, באמת. הוא לא נותן לי ללחוץ על זה. רק על אומר לכם. הוא לא נותן לי ללחוץ. יופי, עכשיו הצלחתי. 1, 2, 3, רד. בא לי לנסות משהו. נכון, כשאתם קופצים צריך לרדת. בא לי לראות אם זה עובד פה. אם כן, אז
אני מבסוט. כן, זה עובד. אז למה לא עשיתי את זה אף פעם? אוקיי, מוזר. באסה. וואי, כבר מיליון. אם אנחנו שוברים היום את השיא, בכיף. אוי, נו באמת. לא. בסדר, מה עושים פה? וואצ'ה. מה עושים פה? מה זה המשחק הזה? נו. יש פה איקס? לא. אני אומר שלא בא לי. יאללה, צריך לחכות. האמת היא, אני יכול לחתוך את זה. כן, זה עובד. אוי, איזה מטורף. אני כן התגלגלתי, הם עובדים עליי. עובדים עליי. בעיניים עובדים עליי. יאללה, 1,500,000, עוד 500,000. יפה, יפה. מצוין. עכשיו זהו. ייקח הרבה זמן להיות למעלה. 25 שניות להיות למעלה זה מצוין. מדהים. פשוט מדהים. זה... מה, עבדו עליי? אתם רציניים? יאללה, 2 מיליון בקטנה בשבילי. נעשה אפילו 10 מצידי. יו. וואו. אני כל שנייה עושה טעות, זה מעצבן אותי. וואי. בסדר, העיקר ששברתי את השיא. מעניין מאוד מה שיא עולם. ממש מעניין אותי מה שיא עולם. אולי אני גם כבר שברתי אותו. לא חושב. יש אנשים שיעשו את זה בכלל, הגיעו ליותר לדעתי. 2 מיליון קטנים בודדים כאלה. שברתי שיא. בשבילי בראבו. תסתכל מסביבך ואז תבין איפה אתה נתקע בעולם הזה. וואי, 32,000. זה מטורף.
מגניב. 65,000. זה מטורף. אני לא מאמין שיש למישהו כל כך המון. אין מצב. זה לא שאני מתאמץ פה ממש. 131,000. מטורף חברים. 3 מיליון כמעט. אנחנו בחצי. עוד קצת. מאתיים אלף. אוי, 500,000. וואו, אני חושב שבאמת פרצתי את המשחק הזה עד הסוף. יש פה המון סיכויים להגיע לאין סוף נקודות כאלה. אוח, מיליון? לא שמתי לב שנייה, מיליון מפתחות היה? וואו, מטורף. בא לי לראות 2 מיליון, כן. זה מטורף. מטורף. אין מילים. הזוי. 3 מיליון הגענו. מטורף. איזה שיא אתם רוצים לעשות? 4 מיליון. יאללה, נגמור הכל. עוד קצת ונגמור הכל. ונראה מה השיא שלנו. 8 מיליון. וואלה, כבר המשחק הזה מתחיל להיות קצת משעמם. יש לי פשוט הכל, אז בגלל זה מתחיל להיות משעמם. אבל מכובד, מכובד. אף פעם לא שיחקתי בו, אבל מכובד. כמה זה? מיליארד? לא, 160. 16 מיליון, סליחה. איך מיליארד? הגזמתי קצת עם המיליארד. יאללה, בקטנה הכל זה 33 מיליון. מטורף. אנחנו נגמור עם הכל ואז נראה. כן חברים, פרצתי את המשחק הזה. 67 מיליון.
חברים, 4 מיליון. מטורף. רגע, עוד מעט 4 מיליון. או, לא, סליחה. כן, 4 מיליון או 40 מיליון. וואו, וואו. 3, כן, 4 מיליון עוד מעט. חברים, בהצלחה. צריך לדעת איך קוראים קודם כל למשחק הזה, לפני שאני מפרסם אותו. וואי. וואלה, אנשים לא חשבו שאפשר לפרוץ את המשחק הזה בקלות. אפילו שהוא הכי פופולרי במשחקים של גוגל פליי. בכל זאת. המון. נו, 4 מיליון. חברים, זה מטורף. זה מטורף. עשרים דקות כבר. כמה? 13 מיליון? 100 או 134 מיליון? או שאני לא יודע. עוד קצת חברים וסיימנו. וואי, רק אם הייתם יודעים כמה זמן לקח לי לפרוץ את האפליקציה הזאת. סיוט. פשוט סיוט כמה. זה בהתחלה גם היה וירוס כלשהו, אבל במשחק. אבל כבר הצלחתי לפרוץ אותו. גם אצל אחרים הצלחתי לפרוץ. כן, מי שלא יודע, יש במשחק הזה וירוס. והצלחתי להוריד אותו. אני יכול להגיד עוד כמה זמן לקח לי להתקין את האפליקציה ולפרוץ אותה בזמנית. וואו. יותר משעה בערך, שעתיים, כן. אבל זה בקטנה, אתם יודעים, כן? זה לא משהו היה קשה לעשות. רגע, לא, איזה שעתיים? יותר. בוא נראה, סקינים לקח לי להוריד במשך 2.5 בערך, את הגלשנים, יש גלשנים במשחק הזה, לקח לי גם שעה, שעתיים, כבר 4.5, וקוין ואת הזה, לקח לי עוד המון זמן. כן, בערך חצי יום לקח לי, מציעים לי פה. חצי יום לקח לי בערך להתקין את זה, כולל פריצה. קשה. תכבדו, אני עבדתי קשה, בלять, עבדתי קשה. מה אחד? שברתי את השיא טופים והוא נותן לי אחד? מטורף. וואי, מה רציתי להגיד? 3,000. וואי, 2. יואו, זה מכובד. וואי, איך בא לי לעשות 5 מיליון ואז לגמור עם זה? שקט. רגע. חכו שנייה. 1, 2. הופ, קפוץ, רד. פסה. 16, יאללה. זה אחרון גט. נקנה, מה אכפת לי, אני אשאיר. רק להגיע ל5. וואי, איך 5.5.
יש פשוט חבר שלי שהוא באמת שיחק את זה בלי צ'יטים, בלי כלום, בלי פריצות. ועבר, הגיע ל6 כמעט. יאללה, ננסה לשבור אותו ואז אני אגיד לו ששברתי את השיא שלו. כן, זה אפשרי פשוט לשחק ו... אוי. 5.5, 6. לדעתי מספיק 5. אני אהיה מקום שני בעולם. יא בוי. וואי, באסה. יאללה, עוד קצת. בוא נעשה באמת 5.5 מיליון. 5.50, 500. בסדר, נו מה, בקטנה, מה זה? מה זה בשביל 5.5? כלום. אני אחר כך אשאל אותו. לדעתי, אם אני אגיד לכם את האמת, כן? מה השיא שלו? הוא אמר לי לפני כמה זמן, פשוט סיפרתי לו שפרצתי את זה. וואי, רגע, אני אנסה להיזכר, זה היה לפני 3-4 ימים. וואו. זה 5 מיליון ומשהו, 100%. אבל השאלה מה? 5 מיליון. אני יודע. 5,400,000 לדעתי. 460,000. כן. 5,460 ומשהו אלף. אז סבבה, אני יכול לשבור, אין בעיה. יאללה, נשבור את השיא וכבר נגמור עם הסרטון, וואלה. אין לי מקום, חצי שעה של העלת סרטון, ייקח המון זמן. אני גם לא יערוך את הסרטון הזה כי אין לי זמן, אבל... וואי. קרור בחוץ. יאללה, נגמור עם זה. יאללה, משחק אחר... שברתי את השיא עכשיו. רק עכשיו. יאללה, 6 מיליון וסיימנו. סיימנו עם 6 פאקינג מיליון. סליחה שאני מקלל. זה פשוט ממש מעייף. אני אשאל מהחברים שלי איזה משחקים הם היו רוצים שאני אפרוץ. ומזה נראה. אולי אני אעלה את זה. יאללה, חצי שעה, 6 מיליון, סיימנו את המשחק. אני מקווה. אני ממש מקווה שסיימנו את המשחק. 6 מיליון, חברים. 6... לא... פאק, פרסומת. וואי, אני מכיר את המשחק הזה. אני ממליץ לכם לשחק במשחק הזה. נכון, הוא מעצבן קצת, אבל זה שווה, חברים, זה שווה. המשחק הזה כיפי. רק צריך לדעת, צריך להתרגל לכוון את זה, את הבלייבלייד, אפשר לקרוא לזה סביבון, ורק אז תוכלו לשחק. וואלה, אז יש לי 8 כלים. יאללה, 3, נגמור. וואי, יש מצב שסיימנו, כן? 5,800. מתי יהיה 5,900? יאללה, עם זה סיימנו את המשחק לדעתי, אני מקווה. 5,800 עדיין, נו באמת. 5,900. עוד 100,000 וסיימנו 6 מיליון.
וואלה, אם באמת עכשיו סיימנו. מעייף, חברים, מעייף. יאללה, סיימנו. סיימנו. וואו, חברים, אני מקווה שסיימנו, באמת. עוד 60,000. עוד 50,000. 30,000. 300,000, סליחה. הכל מאות אלפים, נכון, שכחתי. אם זה 5-6 מיליון, יאללה, נגמור עם זה, בבקשה. בבקשה. עוד 200,000. וואי, קשה, חם לי כבר. קרור. אז זה משנה, חם. חברים, אל תשכחו לתת בסאבסקרייב. וסיימנו סוף את המשחק. אז אם נהניתם לצפות, תנו בלייק ותירשמו לערוץ. תגידו לחברים שלכם להירשם אליי. הם לא הצטערו על זה. זה השיא שלי, סוף. 6 פאקינג מיליון. 6 פאקינג מיליון. זה מטורף. ובשביל מה אני צריך מפתח? יש לי יותר מדי מפתחות. סקייטבורד, ייי, אני לא צריך את החרא הזה. כמה תיבות הוספתי? מישהו ראה? 5? עוד פעם? 5 תיבות. חברים, זה מטורף. זה מטורף. השיא שלהם פה. כלום 500,000. צריך לבקש... לא יודע מי זה. בסדר. חברים, אני מקווה שנהנתם. תנו בלייק. תרשמו בתגובות איזה משחק אתם רוצים שאני אפרוץ. ויאללה, ביי.